לא יכול לחתן. ימי השובים מחפרים. יש לנו 42 יום שנקרא ימי השובים הקדושים. על שם הפסוק, שובו בנים שובבים, אמר אדוני. שובו, שובו, ואל תמותו בית ישראל. אנחנו אומרים את זה, אם אתם זוכרים, בנעילה של יום הכיפורים את הפסוק הזה. שובו בנים שובבים. שובב, מספרו שדי. והשדי, כידוע, השם הקדוש עם שדי, הוא נמצא על העבר שנקרא ברית. כל עבר ברוחניות שלו מחיה אותו שם קדוש. השם שדי, שידע לדיות, שאמר לעולמו די, הוא נמצא על הברית של האדם. שמשם יוצאים תוצאות חיים, לכן ברך אותו. ואל שדי יפרך וירבך. ואל שדי יפרך וירבך. והיית לך ענמים. הפריה ורבייה בעניין של אל שדי. אל שדי מספרו משה, והוא משה, הוא כנגד היסוד העליון. ולכן, שובב מספרו שידליות. אז אמר הנביא, שובו בנים שובבים, אמר אדוני, שובו שובו, אל תמותו בית ישראל. ולמד שרק בתיקונים האלה אדם חי, ורק על היסוד הזה אדם עומד, שזה יצא הרע מפיל את האדם רק בדבר הזה, אבל רק בדבר הזה. הוא לא יפיל אותו בשום דבר, אנחנו נקרא בעזרת השם בשבת. ויעמוד יוסף, וכל אחד, וכל הדור ההוא, ויענחו בני ישראל מן העבודה הקשה. לומר לך, מוריי ורבותיי, שברגע שויעמוד משה, שהיסוד מקולקל, שהיסוד פגום, יש לו מבחינת מיטה, מתחילו הצרות והגלויות. ויענחו בני ישראל מן הצרות ומן הגלויות. זה מעכב את הזיווג של האדם, וזה לא יעזור כלום. ילך ל1000 צדיקים. ברוך השם, זכינו עכשיו, באנו מההילולה של חכם סאסי בהרצליה. מאות אנשים. רק יצאתי, תמיד אני עושה לעצמי חשבון נפש. מה אנשים מבקשים? איזה ברכה. 90% זיווג. זה בגיל 20, זה בגיל 30, זה בגיל 80. אמרתי לו, אתה עוד חי? בגיל 80 מחפש זיווג? ואני כן עד גיל 100, עד גיל 120. אתה צודק. גם יוסף היה בגיל 110, בסוף מת, והיה מות יוסף. אבל, ואני אמרתי לכל אחד באוזן, תלך ליונתן בן עוזיאל, תלך לכותל המערבי, תלך לכל הצדיקים החסידים בכל הדורות, תלך על קברות של רבי שמעון בר יוחאי, תלך למי שאתה רוצה. הכל כלם פאדי. ברגע שהאדם מתקן את הברית, בא לו זיווג. ברגע שהאדם מתקן את הברית, בא לו פרנסה. ברגע שהאדם מתקן את הברית, בא לו בריאות. זה הכל מתחיל ונגמר בזה, זה לא יעזור. זאת התורה אשר ציווה משה. מי ששומר את זאת, שהיא העטרה שנמצאת על הברית, היא מבחינת זאת, היא מבחינת המלכות, זאת התורה אשר ציווה משה. קודם כל תשמור את זאת, אחרי זה יבוא התורה. הרב, תברך אותי שבעזרת השם המוח שלי פתח בלימוד תורה. אבל איך? וזאת, אחרי זה תורה. וזאת, אחרי זה תורה. קודם כל הוזאת הזאת. הוזאת שהיא נקראת העטרה. שהיא נקראת העטרה שיצאת על היסוד. מה יותר חשוב? רב יאיר, מה יותר חשוב? העטרה או הברית? למה לגונגן? אל תפחד, אף אחד לא שומע אותנו. בני ברק, אם ישמעו אותך, יסכלו אותנו באבנים. אבל כאן אומרים אמת. מה יותר חשוב, הברית או העטרה? מה? העטרה יותר חשוב מהברית? העטרה היא צריכה להיות נקייה. כדי שיתאים. כדי שאדם יהיה... גם הברית צריך להיות... טוב. מה שנפגם, לפגם הברית זה העטרה. בעטרה שהיתר עלו עמו. ולמה? הנה קחו, הנה בקבוק, זה היסוד. זה נקרא יסוד, וזה נקרא עטרה. הרגש, אין פה כלום. כל הרגש ביסוד, זה בעטרה. אם העטרה הזאת, קרות שופחה, או
כמו שאומרת התורה בכל מיני פגמים פה, שקורא לאדם קחו שופחה או נקרא דברים כאלה, אין שום כלום, הוא לא יכול להביא ילדים. כי אם אין כאן רגש בורא ורבותיי, זה כלום, זה אפס. שיעקב אבינו לקחו לו את יוסף, והאימהן להתנחם. שהגוף אין לו את יוסף, יוסף איננו, ואני אנה אני בא. יעקב מת, הגוף מת. ברגע שהגוף מת, ויקומו כל בניו לנחמו. זה סוד האיברים של גוף האדם. אומרים לגוף, היד אומרת לגוף, אז אין ברית, אבל יש יד. אפשר לעבוד, אין רגל, אבל אפשר ללכת. אין ברית, אבל יש עיניים, יש אוזניים. לא, לא, לא. כל בניו מנסים לנחם אותו, אדוני תתעורר, שום כלום, וימות. אין לו רוח הקודש, אין לו שמחה, אין לו שום כלום. כאשר יוסף ראה את בנימין, ואמר לו, מה אתה עושה, מה התפקיד שלך בעולם? הרי בנימין יסוד העטרה. אמר לו, אל תשאל, היה לי איזה אח, ומיום שנעלם, רק אני משמש את אבי. נעלם. עושה פתאום אור עיניו. למה? הוא יודע שהעטרה יותר חשובה. כי נכון הברית אמת, אבל העטרה יש בת הרגש. לכן מה התורה מצווה אותנו? תזהר. קערת כסף אחת, אין שתיים. 30 ו100 משקלה זה הברית. מזרק אחד כסף זה הברית. 70 שקל בשקל הקודש, 70 זה עוד עין יון תנות 130. אבל העטרה, בעטרה שהיא הקובעת את הכל. לכן כתוב, איך אמרנו מקודם, ומלכותו בכל משלה. מי זה המלכות העטרה? לכן הכל נכנס ויוצא דרך העטרה הזאת. לכן שבורא העולם ידע את זה, המצווה הראשונה בתורה, תלמידו, פה הראשונה בתורה, לפני לימוד תורה, לפני הכל. פה מצווה ראשונה סיפור חז"ל. למה? כי אין עם, יש עמה. אם אין עם, אין מלך. אין מלך בלא עם. בורא העולם רוצה שנגיד אדוני מלך. אם אין מי שיגיד, אז איזה מלך זה? בורא העולם מחפש כל הזמן שיגידו לו, אתה, מי יגיד לו? אין מלך בלי נתינים, בלי עבדים. אני עבדך בן אמתך. לכן בורא העולם הראשון שכתב עניין של פרו. ובחר את העבר הזה רק שממנו יצאו תוצאות חיים. מכיוון שבורא העולם יודע שהעטרה היא עושה את כל הפעולה, ברא את העולם הזה הגשמי מורה ורבותיי בחזקת נקבה. איך הגמרא אומרת? כי ביה אדוני צור עולמי, בשתי אותיות ברא בורא העולם את העולם הזה ואת העולם הבא, העולמים, שתי עולמות. את העולם הזה ברא בה' ואת העולם האמת ברא בי'. עולם האמת למעלה זה השכר, והעולם הזה שלנו הנקבה. כי ביה, י' כ', י' ברא את הזכר, לכן איש זה אש זה אש, באיש בגבר בזרע שם את י', זה העולם הבא, ובאישה שם את ה' שזה העולם הזה. אישה לא כותבים י', אישה כותבים ה', א' שין ה', זה ששמים י', זה טעות בדיוק. שלנו בתורה, אישה זה א' שין ה'. ריח ניחוח אישה לאדוני. איך אומר הזוהר? אל תקרא אישה אלא אישה. שאתה מחבר, מקרב, זה סוד הקורבן שמקרב את קודשה בריך ושכינתה. שאתה מקרב את קודשה בריך ושכינתה, אז נהיה ריח ניחוח. אישה, אל תקרא אישה אלא אישה. וכיוון שהעולם הזה נברא בחזקת נקבה, לכן תראו מה קורה בעולם הזה. כולם בגמרא. תראו מה זה גמרא, שטיילר, ואיזה התעייפות, ואיזה הזעה, ומזיעים, ומתקשים, ואמר לי, ואמר לו, ואוקימתא, וברבה, וראשונים, ואחרונים. על מה? איזה טאווילה, איזה ארוכה. שלומי, זכור את יום השבת לקודשו. פסוק אחד. רק על זה, 200 עמודים מסכת שבת. כמה פסוקים יש על התורה בשבת? אולי 1-2. לשמור את השבת, לא תבערו האש, 2-3 פסוקים. מסכת שלמה. עזבו את המסכת שלמה, 200 עמודים, 300 עמודים. תראו כמה ספרים נכתבו על מסכת שבת, על הלכות שבת. מה קרה? השבת זה סוד הנקבה. והנקבה, תמיד תזכרו. 10 תווים שדיברו ירדו לעולם, תשעה מי לקח? אתה?
מי לקח? אל תחווה את זה, בסדר. סתם נפלתי עליך. מי לקח אישה עקבים? האישה. לכן תראו, התורה זה זכר. חזקת משה רבנו תורה שבכתב. ותורה שבעל פה נתן אותו רבי עקיבא. הוא בחזקת הנקבה. וזה המוטו שלו לקרוא לכם רבי עקיבא, שלי ושלכם, שאלה ומה הכוונה נקבה. לכן אין תנא, לפעם עשיתי על זה חקר גדול מאוד, אין תנא בכל ההיסטוריה העולמית, שאם היה היום דוגמה, איזה פוליטיקה נפתחת מפלגה של נשים, שראש המפלגה מי זה היה רבי עקיבא. אין תנא כמו רבי עקיבא שכל כך דיבר על אנשים טוב. ניתן לכם דוגמאות. אמר רבי עקיבא, כל השירים קודש, שיר השירים קודש קודשים. כל השירים, אז השיר משה, עלי בעיר ענולה, אז אינו השמיים והתברה, כל השירים שאתם מכירים בתורה, בנביאים, בכתובים, קודש. אבל דע לך שיר השירים, קודש קודשים. למה? כי כל השירים זה או לזכר, אז לשיר משה, או לנקבה, עלי בעיר ענולה. אז אינו השמיים והתברה, או הזכר או הנקבה. שיר השירים זה סוד של הזכר עם הנקבה, זיבור. אומר רבי עקיבא, זה הכי חשוב. עוד אמרה של רבי עקיבא שהרבה לא יודעים, אין אדם, משפט שזה לא פשוט, אם אדם מתעמק בו, אין אדם יכול להגיע לאהבת בורא עולם עד שלא יבין מה זה אהבת אישה. כל אחד מסתכל עליו, גם אני אוהב את אשתי. באותו רגע בורא עולם מתבייט עליו, כותב לו במראה שקרן. לא, אני אוהב את אשתי, שקרן. אתה אוהב את עצמך, לכן אתה רוצה את האישה. אתה לא אוהב את האישה בגלל שהיא אשתך, בגלל שהיא אישה. אתה אוהב את עצמך, בגלל זה אתה רוצה אותה. היה אחד בהיסטוריה העולמית שבורא עולם מעיד עליו שאהב את אשתו. יעקב.